הלו. שלום. שלום גם לך. מדבר שמעון. כן, שמעון, בבקשה. ואם אתה מדבר על טעויות, גם היה לך עם הנער שהוא בן 22, לא בן 23. מי? אבל לא חשוב. הנער שאיים על ראש הממשלה באמצעות אימייל. אני פשוט הקראתי את הידיעה מהכותרת של ynet, בן 23 מירושלים, אני מצטער. מה ההבדל? ההבדל זה שנה. טוב. טוב, רציתי לדבר איתך על שני דברים בעיקרון. אחד, הדבר הוא קצת אנטיקה, והשני זה רק עכשיו מה שקרה. בבקשה. כשיצאה הצעת חוק בכנסת שרק עכשיו מי שמיידה אבנים, הענישה מתגברת איתו שאפשר עד 20 שנה בכלא. כן. לפי דעתי זה קצת טמטום של הממשלה שלנו. לא, זה יכול להיות בומרנג, כי ברגע שחרדים ישליחו אבנים על שוטרים או מתנחלים על אנשי צבא, הם יצטרכו להושיב אותם גם, כי אתה יודע, יש שוויון בפני החוק, לא רק הפלסטינאים, וזה יהיה בלגן. ההבדל זה שהם אורחים פה במדינה הזאת, דבר ראשון. מי אורח? הפלסטינאים הם אורחים. מה זאת אומרת? מדינת ישראל הם מדינת היהודים. זה... טוב, לא נתווכח על זה, כן? מה זאת אומרת אורח? אורח זה בן אדם שמזמינים אותו לבוא, לא? בדיוק, אנחנו הזמנו אותם, והבעיה זה שהם... מה הזמנו אותם? העלייה השנייה, השלישית, הרביעית, כשבאו הנה ישבו פה ערבים, על מה אתה מדבר? עזוב, אברהם אבינו ישב לפני הערבים האלה. אתה בכיוון הזה, בסדר. עכשיו אתה מחזיר אותי לזה שתמיד אני מספר לאנשים כמוך שאני בכלל עיראקי, כי אברהם הגיע מעיראק. עיראקי אברהם, איך אתה יודע? מה קרה לך? אברהם הגיע מעיראק. הוא לא הגיע מעיראק. מאיפה הגיע? מאיפה הוא הגיע? הוא הגיע מישראל. טוב, אני עכשיו הבנתי שיש לי... כן, בוא נעבור לעניין השני. כן. העניין הזה שאני רוצה להגיד לך עם ה-20 שנה, זה מה שיקרה אם אנחנו נראה ילד יזרוק אבן, תשבור לו יד, הוא יפסיק לזרוק. ואז כולם יפסיקו ויפחדו, במקום לתת להם... מה זה מפחדים ממך? תאמין לי איך שהם רואים אותך, הם בורחים כולם. זה הבעיה שלנו. כן, הלאה, תמשיך, כן, תמשיך, הלאה. במחיר המילקי, שכולם בוכים, איזה יקר, איזה זה... אני לא מזמן חזרתי מברלין. מה עשית בברלין? יורד עלוב נפש שכמוך. אני חיפשתי מה מתלהבים מהמילקי. מאיפה היה לך כסף לנסוע לקנות מילקי בברלין? אתה פטריוט ישראלי, למה אתה יוצא מהגבולות שלנו? הנה, למה אתה חושב ככה? נו, הלאה, אברהם אבינו לא בא מעיראק, והם אורחים, וזה לשבור ידיים. אתה התגלמות מה שאני אוהב. וזה תסכול. זה תסכול, אני מכבד אותך בתור בן אדם, אבל פה אתה כבר... תראה איזה בן אדם רע אתה. אני אומר שאתה התגלמות מה שאני אוהב, ואתה אומר ש... וואלדי. אתה יודע מה? אתה התגלמות כל מה שאני שונא. זה אבי, זה בסדר, אנחנו אחים. אתה לא אח שלי. אנחנו צריכים להגיע שכל עם ישראל יהיו מאוחדים, ורק ככה נצליח. עם ישראל יהיו מאוחדים אחרי שהמשיח ייפול מהחמור הלבן שנתקע כבר שנים בטורקיה ולא יכול להמשיך בדרך. דבר ראשון, הוא לא מגיע מטורקיה, הוא מגיע ממצרים. אל תהיה בטוח, כי יש חלק מהאמונה אומרים שהוא יגיע מהרי אדום, והרי אדום זה לא במצרים. מה לך ולאמונה, תגיד לי? מותק, אני המצאתי את התרגילים האלה של דאווינים בדיבור בשיחות טלפון, אז בוא נחכה שתנו למשיח ונעבור למאזין הבא.